40 שנה אני לומד ומלמד קבלת החלטות. האם יש לי איזה מסר שאני יכול לתת לאנשים שמקבלים החלטות? ויש לי שלושה מסרים, אני חושב. הראשון זה לנסות להתעלם מאמונות טפלות כמו אסטרולוגיה ונומרולוגיה וגרפולוגיה וכל הקשקושים האלה ובאמת לחשוב בצורה יותר מדעית. המסר השני, אם אני יכול, זה... להסתכל על העולם בצורה הסתברותית ולא בצורה מוחלטת. לא להגיד שטראמפ יהיה הנשיא הבא של ארצות הברית, כנראה מה שיקרה, אלא שיש סיכוי גבוה שהוא יהיה נשיא ארצות הברית. לדבר בצורה הסתברותית. והדבר השלישי שעליו אני רוצה לדבר היום זה החלטות אקטיביות ופסיביות. הרקע התיאורטי לזה הוא מאמר שיצא בשנת 1979 של שני ישראלים דני קהנמן ועמוס טברסקי. דני קהנמן זכה בפרס נובל בעקבות זה, ועמוס טברסקי נפטר, היה זוכה גם כן. אנחנו רואים פה בגרף, זה הגרף, זה המאמר שצוטט יותר מכל מאמר אחר בכלכלה בכל הזמנים. הציר האופקי זה הציר הריאלי, האובייקטיבי, האמיתי, והציר האנכי זה הציר הסובייקטיבי, ציר הרגש. צד ימין זה דברים טובים שקורים לנו, מרוויחים כסף, אהבה, טיולים לחוץ לארץ, צד שמאל זה דברים רעים, שנות מאסר, הפסדים כספיים וכך הלאה. החלק המעניין, אפשר לראות שההנאה השולית פוחתת והסבל השולי פוחת, אבל החלק שאליו אני רוצה כרגע להתייחס, תסתכלו בבקשה על שני החיצים האלה, ואפשר לראות שהחץ הירוק הוא בערך חצי בגודלו מהחץ האדום. זאת אומרת שהכאב מהפסד הוא כפול מהנאה מרווח. מרירותו של הכישלון היא כפולה ממתיקותה של ההצלחה. מה זה אומר? זה אומר שאנשים נוטים לא לקבל החלטות אקטיביות. אנשים מתנגדים לשינוי. למה? כי אם הם נמצאים במרכת, במרכז מערכת הצירים והם חושבים על שינוי, אז אם יקרו דברים טובים הם ייהנו קצת, ואם התוצאה תהיה שלילית הם יסבלו הרבה, ולכן הנטייה היא לא לעשות שינויים דרמטיים. אז זה נקרא אפקט הסטטוס קוו, החלטה פסיבית להישאר, קלה בהרבה מהחלטה אקטיבית לשנות. אני רוצה להתחיל עם איזה סיפור קטן. התקשרה אליי סטודנטית לשעבר לפני כמה שנים, והיא אומרת לי: יוסי, אני צריכה איזה עזרה בקבלת החלטות. אמרתי לה: בואי. היא מספרת לי: אני בת 43, נשואה באושר, יש לי שלושה ילדים, 19, 17, 13, והתברר לי בשבוע שעבר שנכנסתי להיריון בלתי צפוי, בלתי מתוכנן. היא אומרת, מצד אחד אני אישה דתייה, מתנגדת להפלות. מצד שני, כל החיים הקדשתי לילדים שלי ולמשפחה שלי, וסוף כל סוף יש לי עבודה שאני טוב ליבה, והתחלתי כמה חוגים לקחת. אז מה, עכשיו אני אעזוב את הכל, ועוד פעם תינוק, ועוד פעם בכי בלילה, ועוד פעם אני לא ישן? איך אני צריכה לקבל החלטה? מה אני צריכה להחליט? אמרתי לה, מה את צריכה להחליט אני לא יכול לומר לך. אבל איך אולי אני יכול להציע לך והצעתי לה להפוך את ההחלטה מאקטיבית לפסיבית כלומר תארי לעצמך שאת מתעוררת בוקר אחד ומתברר לך שעברת הפלה טבעית אלוהים, הטבע, מישהו גרם להפלת התינוק מהי ההרגשה הראשונה, מהו הרגש הראשון שאת מרגישה כשאת רואה שעברת הפלה טבעית האם זאת הנחת רווחה או אכזבה לזהות את הרגש הראשון הזה. המטרה היא להפריד בין ההחלטה לבין התוצאות שלה. התוצ התוצאה קרתה מעצמה. אם אני מחליט ויוצא משהו לא טוב, אני יכול להתחרט. אבל אם זו החלטה פסיבית, אם זה קרה מעצמו, אני לא יכול להתחרט, זה לא אני עשיתי. אני יכול להרגיש אכזבה. <אח> תראי מה הרגש הראשון, ובעקבות זה תחזרי לעולם האקטיבי ותעשי את מה שנחוץ. אני רוצה להראות לכם שהשיטה הזו של החלטות אקטיביות ופסיביות נחקרה בלא מעט מחקרים, אני רוצה להציג לכם כמה מהם והראשון המפורסם מאוד זה על תרומות איברים לאחר המוות. בדנמרק אנשים צריכים לחתום אם הם מוכנים לתרום איברים לאחר המוות, גם בגרמניה, כמו בישראל. בשוודיה כולם תורמים איברים ומי שלא מוכן לתרום איברים הוא צריך לחתום על טופס, כלומר במדינות מצד ימין חותם מי שלא מוכן, במדינות מצד שמאל חותם מי שכן מוכן לתרום איברים. איפה לפי דעתכם תורמים יותר? איפה שיעור התרומה גבוה יותר? במדינות מצד שמאל שחותם מי שמוכן, או במדינות מצד ימין שחותם מי שלא מוכן? יש פה כמה שמאלנים, אבל הם מיעוט כמו במקומות אחרים. דנמרק, יש לנו 4% תרומה, שוודיה, 86. גרמניה, 12, אוסטריה, 100%, ועכשיו תראו את הטבלה כולה, אלה מדינות שצריך לחתום בשביל להיכנס, ואלה מדינות שצריך לחתום בשביל לצאת. חד משמעי. מחקר מאוד מפורסם נעשה בארץ, על הסיכויים להשתחרר בוועדת שחרורים של שירות בתי הסוהר. יש להם מספר כללים. האסיר צריך להיות התנהגות טובה, שיש לו התנהגות טובה. שהוא לא מסוכן לציבור, היום גם דורשים חרטה, יש איזה מקרה אחד כזה, וגם שיש לו תוכנית שיקום. תוכנית שיקום מאוד נפוצה בזמן האחרון זה לחזור לכנסת למשל. <laughs> יש לי חברים, הם... הכרתי אותם לפני, הכרתי אותם בזמן, ועכשיו הם מחכים לי. אז תראו מה מצאו במחקר הזה שנעשה בארץ. הציר האופקי זה ציר הזמן. והמספרים שאתם רואים, 1, 5, 10 זה האסיר הראשון, האסיר החמישי, העשירי. הוועדה רואה ביום כ-30 וכמה אסירים. הציר האנכי זה הסיכוי להשתחרר. אז מה אנחנו רואים? הראשונים שמופיעים בפני הוועדה, יש להם סיכוי די גבוה, קרוב ל-80 ולאט לאט לאט הסיכוי יורד. אסיר מספר 12, זה מבוסס על 50 ועדות שחרורים. אסיר מספר 12 בכל הוועדות לא ישתחרר. הוא לא יראה בחיים את אור השמש. כי הוא בדיוק לפני הפסקת הקפה. <laughs> ואז הוועדה יוצאת לקפה וביסקוויטים, חוזרים עוד פעם מתחילים לשחרר. ועוד פעם זה יורד. ואז הם יוצאים לארוחת צהריים. ואז הם חוזרים ומשחררים אחד או שניים ומנמנמים עד סוף הישיבה. אז מה בעצם קורה פה? ברירת המחדל של הוועדה זה לא לשחרר. אסיר צריך להוכיח שהוא ראוי ואז ישחררו אותו. כשאנשים רעבים ועייפים הם נוטים לא לקבל החלטות אקטיביות. וזה מה שקורה בוועדה. כדי להימנע מהחלטות שהן ברירות מחדל, כדאי לקבל אותן לא כשעייפים ולא כשרעבים. אני ממליץ לסטודנטיות שלי פה ברופין, אם מציעים לכם נישואין, תגידו לבחור, אמנם יש פול מון היום, אבל תשלח לי אימייל, אני אחזור אליך מחר בבוקר, אחרי ארוחת בוקר. <laughs> לא זמן טוב לקבל החלטה. מצאו שעלייה בצפייה של תוכנית טלוויזיה מסוימת בעשרה אחוז, מעלה את הצפייה בתוכנית שאחריה בשניים עד שלושה אחוז. מה ההסבר? אני יושב כאן, סימפסון הסתיימו, והשלט בקצה הספה. מה עכשיו? <laughs> אני עכשיו אקום? בוא נראה מה התוכנית הבאה. <laughs> ואם היא לא מספיק גרועה, אז אני נשאר פה. ברירת המחדל, להישאר בכורסה. שמעתי מישהו אומר על איזה בחורה, היא, אני בטוח שהיא אוהבת את בעלה. למה אתה חושב שהיא אוהבת את בעלה? תשמע, היא כבר חיה איתו איזה עשרים שנה. זה שהיא חיה אותו עשרים שנה זה לא אומר שהיא אוהבת אותו זה אומר שהיא לא שונאת אותו מספיק <אח> בשביל לעשות שינוי צריך קצת יותר פעם בשנה אני מעביר השתלמות לשופטים בקבלת החלטות וכשלימדתי אותם את הנושאים האלה קם שופט אחד ואמר אני רוצה לתת לך דוגמה הוא שופט גירושין, שופט משפחה הוא אומר בעבר הייתי שולח הודעה לשני עורכי הדין של הגבר והאישה ואומר להם זו הצעתי לפשרה, הודיעו לי תוך שבוע אם אתם מקבלים אותה. מה הוא עושה היום? הוא שולח להם הודעה ואומר להם זו הצעתי לפשרה, הודיעו לי תוך שבוע אם אתם מתנגדים לה. זה כל ההבדל, מילה אחת. בצד שמאל ברירת המחדל זה שלא קורה כלום. עורכי הדין, יש להם תמיד זמן, פה עם עורכי הדין תוך שבוע לא עונים, התיק נסגר. לשנות את ברירת המחדל. צילמתי את זה בשני בתי מלון. שניהם שומרים על כדור הארץ, save mother earth, save the planet ותראו את ההבדל בין שני בתי המלון. בשמאלי, sheets are customarily changed daily. אנחנו מחליפים מצעים כל יום. If you feel that this is unnecessary, please leave this card on your pillow in the morning. ברירת המחדל היא מחליפים את המצעים, אם אתם לא צריכים, שימו את הכרטיס על הכרית. תראו במלון הזה. If you wish to change your bed sheets, please place this card on the bed. ברירת המחדל בצד ימין זה לא מחליפים את המצעים אלא אם תבקשו שיחליפו לכם כמובן שהמלון הזה חוסך בעבודה, במים, בכביסה רק לשנות את ברירת המחדל המחקר הבא עוסק בפיצות אנשים נכנסו לפיצרייה ואמרו להם אתם תקבלו סופר פיצה יש בה 12 תוספות זיתים, פטריות, כל התוספות שיש היא עולה 11 דולר. הנה רשימת התוספות, 12 תוספות, סמנו בעיגול מה אתם רוצים שנוריד מהפיצה. קבוצה שנייה נכנסה לפיצרייה, אמרו להם אתם מקבלים בייסיק פיצה, יש בה רק גבינה. היא עולה חמישה דולר. הנה רשימת התוספות, 12 תוספות, סמנו מה אתם רוצים שנוסיף לכם על הפיצה. עכשיו, אם אנשים היו רציונליים, אז מה זה משנה באיזה קבוצה? מי שאוהב זיתים יגיד זיתים, מי שלא אוהב מי לפי דעתכם אכל יותר? הקבוצה הירוקה או הקבוצה הצהובה? הירוקה. הירוקה. תראו, שואלים אותי, אם אני פה בצד ימין, אתה רוצה זיתים על הפיצה? לא צריך. שואלים אותי מצד שמאל, להוריד את הזיתים? לא צריך. ברירת המחדל, לא לטרוח ולא להטריח. הנה התוצאות של המחקר הזה. הקבוצה הירוקה אכלה פי שניים יותר תוספות מאשר הקבוצה הצהובה. ראו את המחקר הזה כמה פסיכולוגים מהאוניברסיטה העברית בירושלים, והם אמרו אם זה נכון לפיצות, בטח זה נכון למשהו שהוא מאוד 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 דומה לפיצה. מה הכי דומה לפיצה? הסכם שלום עם הפלסטינאים. <laughs> במקום 12 תוספות, לקחו 40 יישובים מעבר לקו הירוק, רשימה של 40 יישובים, ביקשו מהקבוצה הראשונה לסמן את כל היישובים שהכרחי שיישארו בישראל במסגרת הסכם שלו עם לא הפלסטינאים. התוצאה הייתה 17, ממוצע, 17 יישובים חייבים להישאר, 23 יכולים לעבור לפלסטינאים. לקחו קבוצה שנייה ושאלו אותם, סמנו את היישובים שאפשר להעביר לפלסטינאים. עכשיו, מה ההבדל בין שתי השאלות? אם אני מסמן מה חייב להישאר, אוטומטית סימנתי את מה שאפשר לתת. התוצאה הייתה 27-13. שוני מוחלט. מפקד חילת התותחנים הישראלי היה בביקור באנגליה. ואז הוא ראה שיורים שם בתותח, והסמל עומד עם היד ככה. אז הוא שאל אותו, סרג'נט, uh, why you like this? אז הוא אמר לו, מה, אצלכם הסמל לא מחזיק את היד ככה בזמן הירי? הוא אמר, לא. הוא שאל את הקצין, לא ידע למה, שאל, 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 עד שהגיע לקצין מאוד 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 ותיק בחיל התותחנים הבריטי. שאל אותו, למה הסמל לומד עם היד ככה? אמר לו הקצין, אם הוא לא יחזיק את הסוסים בזמן הירי, התותח יקפוץ. <ע <moisturizer> <ע> <ע> וככה, למה מצדיעים? למה לוחצים לא ידיים? מצדיעים, כי האבירים הלכו עם קסדות. אז איך אני אדע? אז הוא מראה לאן איציק, מורידים. מאז, כולם. וככה יש לנו המון דברים שלא משתנים לאורך שנים וכולם חושבים שזה חלק מהעסק. בישראל ישנו חיל שנקרא חיל הצנחנים שמ-1956 לא השתמשו בו מעבר לקווי האויב. אני חושב, אם 60 שנה לא משתמשים במשהו, אולי זה רמז שהוא מיותר. אבל עדיין ממשיכים לזרוק אנשים מהאווירון. המחקר האחרון שאני רוצה לספר עליו זה המחקר הזה. אני רואה את אליפות אירופה בכדורגל ואוכל שקית של פיסטוק חלבי. וסיימתי את השקית ואני הולך לארון לחפש עוד שקית מה גיליתי? אם יש שקית פתוחה בארון אני מחסל אותה אם יש שקית שאשתי סגרה עם מהדק קפיסה אני מחסל אותה לצערי אשתי הייתה נוכחת בכמה מההרצאות האחרונות שלי ועכשיו היא סוגרת את השקיות עם מהדק סיכות עכשיו, אני עומד מול השקית שהיא סגורה עם הדקסיקוט, ופתאום אני נזכר בקרס ובדיאטה. כל ההבדל זה לקרוע את השקית, זה עשירית השנייה, אבל זאת כבר החלטה אקטיבית. ותראו את הניסוי שנעשה פה. לקחו סטודנטים, חלקם מלאים יותר וחלקם מלאים פחות, ואמרו להם, בואו תראו איזה קומדיה בטלוויזיה. ונתנו להם כיבוד, קרקרים. לחלק מהם נתנו שקית של 400 קלוריות ולחלק נתנו 4 שקיות של 100 קלוריות. ותראו את ההבדל בין הרזים לפחות רזים. הרזים, כשהיו להם 4 שקיות, הם אכלו בערך 250 קלוריות. וכשהייתה להם שקית אחת של 400, גם כן אכלו בדיוק את אותה כמות, 250 קלוריות. הפחות רזים, כשהיה להם 4 שקיות של 100, הם אכלו בערך 170. וכשהייתה להם שקית אחת של 400, הם אכלו את כולה. ברגע שהשקית פתוחה, זאת החלטה פסיבית לסיים אותה. ברגע שהשקית, לפתוח שקית, זו החלטה אקטיבית. ואני רוצה לסיים עם איזה סיפור. יש לי נוהג כזה, שסטודנטים שמקבלים ציון בין 50 ל-60, אני מקפיץ אותם ל-60. אתם רואים, התלמיד הזה שקיבל 40, הוא נכשל, אין מה לעשות. אבל התלמיד שקיבל 55, נתתי לו 60. אז הוא מתקשר אליי ואומר לי, יוסי, תחזיר לי את ה-55. אני אומר לו, למה? הוא אומר, אני רוצה ללכת למועד ב'. אמרתי לו, אתה יכול ללכת למועד ב' גם עם 60. הוא אומר, אבל אם יהיה לי 60, אני לא אלך למועד ב'. אמרתי לו, אז אל תלך למועד ב'. הוא אומר, אבל אני רוצה ללכת למועד ב'. אמרתי לו, אז תלך למועד ב'. <laughs> הוא יודע שאם יהיה לו 60, הוא צריך לקבל החלטה אקטיבית ללכת למועד ב', ואם יהיה לו 55... הוא צריך לקבל החלטה, אין לו ברירה, הוא חייב ללכת. אז אתם רואים שאפשר להשתמש בתיאוריה הזאת. תודה לכם.